אני לא מאחל לאף אחד פה להיות אדם שפגוע נפשית. כי פגוע נפשית זה פגוע כמעט לנצח. פגוע פיזית? גבס, פלטינות, לייזר, ניתוח. מסדרים את זה. הזמן מעביר את זה. אבל פגיעות בנפש? אני לא יודע אם יש זמן שיודע להעביר את זה. צריך ניסים גדולים לצאת מהצערה הזאת. לכן גם לאנשים אני אומר, אל תפגיעו בבעלים במילים קשות. גבר הוא לא שהוא גאוותן, הוא בנוי מכבוד. הוא בנוי מהכבוד, הוא בנוי שהכתר על הראש שלו כמו התרנגול. תוריד לתרנגול את השתבח שמו לעד שלו. והתרנגול שחטה אותו, הוא נגמר. כי הוא רגיל להיות עם כתר על הראש, עם הקרבולת. תורידו את הקרבולת, גמרת אותו. תורידו לגבר את הכבוד שלו. תקראו לו, היא לא יודע לדבר, היא לא עשתה למעני כלום, היא לא עשתה בשבילי כלום. מה נתת לי, מה עשית לי, שונאת אותך, לא סובלת אותך, היא שמן, היא אפס, היא לא יודע לדבר, היא גל עצמות, לא יודע מה השמות, אין עכשיו, בא לי בחור, אמר לי, אני שנתיים שלמות, נקי, נולדתי מחדש. איזה בחור אמר לי? אמר לי, שנתיים אני נקי מאלכוהול וסמים. אתה יודע למה אמר לי? כי הייתה לי שם מאחורה שאמרה לי שאני יודעת שאתה תצא מזה. אני מאמינה בך שאתה תהיה נקי, אני מאמינה בך שיום אחד יהיה טוב. עכשיו, לפני כמה שעות, ששעות כמה לפני זה, בחור שכבר פעם רביעית נכנסתי לשפוזית יום פה, לא חוק ממכם, שפוזית. הוא אומר לי, כל פעם שאני נכנס, אתה יודע מי מפיל אותי? אשתי, אמא של חמשת ילדיי. אומר לה, מה היא אומרת לך? אומרת, איך שאני יוצא משם, אני אומר לה, זהו, אני יכול להיות טהור, כפרה עלייך, את תקבל את בעל חדש, בוא אליי חיים שלי, אוהבת אותך. אומרת, איכסי המסריח, יא נרקומן, אתה לא תשתנה. שבוע, שבועיים אתה נופל לזה עוד פעם, אני כבר לא אוכלת את זה. אומר הרב, לא עובר שבוע, שבועיים, הרב, עובר 2.5 דקות, אני מזמין מנה, אני עושה אותה, אני חוזר לשפוזית אחרת. אין, היא גומרת אותי, הרב, היא לא נותנת לי צ'אנס. היא לא מאמינה בי, היא הורסת אותי, הרב. אני אומר לה, יצאתי משם, אני יוצא עם אמונה, עם אורות, אני הולך לשיעורי תורה, זהו, אני חוזר לשיעורים של הרב רונן. אני בא לזה, אני זהו, תראי אותי בעל חדש, אני אבא למופת, את יודעת שאני אבא טוב. הוא אומר, נאום של שעתיים, הרב, שעתיים אני נועם לה, איזה עוצמות, איזה אורות אני נשבע, אני לא רוצה לחזור לשם. אומרת לי, הנרקומן, מה אתה מתקרב אליי? אתה לא תשתנה. זה גמרה אותי. הפה זה השטן הכי גדול, תאמינו לי, הפה זה השטן, הפה זה מפרק הכל, תאמינו לי. אומר, אני פעם הייתי בטוח רוב הגירושים זה בגידות, אני אומר את זה לכולם, היום לדעתי, לא לדעתי, בבדרות אני אומר לכם, היום גירושים זה לא בגידות הרוב, היום זה גירושים, זה אנשים שפוגעים אחד לשני פגיעות, שאי אפשר לחזור אחורה, יותר גורם מבגידה, הפה הזה יותר גורם מבגידה, 100%, הפגיעות בפה יותר גורם מבגידות. אני מכיר גבר שבחיים לא יבגוד באשתו, בחיים לא יסתכל ימין ושמאלה. הוא יכול לאהוב את כולם כמו אחיות, כמו לא יודע מה. בחיים לא, בן אדם שיש לו טהור בעיניים ובלב, אני מכיר אותו. בחיים לא יבגוד. אבל המילים שהוא שמע, הוא אומר, אי אפשר לשרוד שם יום אחד, אני לא יכול לשמוע את זה יותר. אם אני נשאר שם, הייתי מת שם. כי המילים רוצחות. אנשים חושבים, בגידה, מה צריך להגיע לבגידה כדי להתגרש? אם אתה חי בבית אומלל, מסכן, שפוגעים בך יום ולילה, יום, מה שאתה לא עושה לא בסדר, מה שאתה נותן לא מספיק, מה שאתה לא תגיד לא בסדר, אתה אף פעם לא טוב. זה כבר לא, רבי יצחק, זה כבר עזוב, אתה לא טוב. אתה יודע מה אמר לי אותו בן אדם? הוא אומר, אני הלכתי. הוא אומר, אני יותר משהו רציתי ללכת, לא רציתי ללכת, הלכתי רק כדי שלראות איזה טוב יהיה לך אחרי שאני אלך. הוא אומר, אדם, אני מחכה כמה טוב לה.